הנה, התחלנו. זה בסדר. יו, אני לא מצליחה לעשות את זה. ככה, כמו קסם. איי! אוי ואבוי. אז מה את רוצה עכשיו לעשות את האינטרו לפני שאני אומר מה אנחנו עושים היום? לא, תעשה אותם. לא, תעשייה. טוב, אז ככה. אנחנו עושים היום... אינטרו, אגיד שלום לום לכולם, פדיקסו. קדימה, נגידי שלום לום לכולם. ובואי, הנה עוד מדינסקי. תנשמי, למה אתה דומה, מה קרה לזה? כולה 1200 אנשים, מה הלחץ? אפשר להראות את האצבע? לא, חס וחלילה, יש פה ילדים קטנים. צנזורה! שלום, לום לכולם. שלום, לום לכולם. חברה של פדיקסול כאן. פדיקסול. ו... וזהו. אוי, אוי. אז שלום לכולם, פדיקסול כאן. והם אנחנו עומדים לעשות סרטון עם... חברה שלי. ביחד כמה שנים אנחנו ביחד? 20 שנה! וואו! אז מה אנחנו עושים? היום אנחנו עומדים לעשות סרטונים שאנחנו צריכים להסתכל עליהם ואסור להוזיז את הראש. סרטונים מגעילים. כאילו כמו להראות תמונה שלך ובלי להקיד... כמו הסרטון הזה שהראית לי ובסוף היית השפוט שלי לשבוע. שתי בנות. נכון, אבל לא הייתי שפוט שלך בסוף. הוא היה שפוט שלי. לא הייתי שפוט. הוא היה. טוב, איפה האוכל? אכלת אותו, איפה? רק אכלת לי את כל הבית אחת. אני מת עכשיו לשים סרטונים. מי שמפסיד, אז הוא צריך לאכול משהו מגיעים. כמו ביצה לא מבושלת וכל אחר הזה. ביצה לא מבושלת? איך, לא, אני לא... עם סוכר עדיין. עם סוכר גם? בואו. זה תולעת. איך! ידיים שלי דומות, ידע. אין זורקת ממכן. תסתכל על מה בן אדם שמח, איזה הקלה יש לו. מה, מאיפה זה בא? מאיפה זה יוצא? אני מרגיש. אוי, זה שפריץ! זה אותו יתרון. אוי ואבוי! איך! זה מגיע לו כך מנה? לא. זה מגיע אותך יותר. מה זה נשמע כמו צ'יפס. הוא עושה לי חשק לצ'יפס. מי שמזיז את הראש מהסרטון הזה מפסיד, אוקיי? וזה אני לא עומד לשים ביוטיוב, כי זה אסור. לא רק לי נראה שזה כזה קטן ו... מה הוא עושה? מכניס את זה לתחת? החיים שלי אבודים. טוב, אז הפסדתי, את אומרת? שלושה מאכלים, שאני מכינה לך את האוכל. לא, הוא מאכל אחד. לא, היה ש... פעמיים ש... מאכל אחד. מה אתה מפחד ממני אבל? מי מפחד ממני? אתה מפחד? אני חושבת שאני אוהב אותה. אני לא. כך. סתם לא, אתה באתי קרה מרוסיה. מרוסיה? מרוסיה הבאתי לה את זה, מרוסיה. הכרה. אני לא יכול לדבר רגיל אחרי הסרטון הזה, זה היה הדבר הכי מגעיל שראיתי. וואי, כל כך, אבל זה מצחיק. טוב, תכי תביא משהו מגעיל. שלושה מאכלים. מאכל אחד. שלושה מאכלים. לא, עשינו את זה כנקודות. שלוש. אני אפרד ממך. את לא נורמלי! יא, השקעתי בך. במקום שלושה מאכלים שמתי הכל בבת אחת. אני לא שותה את זה, זה. יש מצב. אין מה. אתה כבר ים. הפסדת. את הכל? לא,
שלושה שלוקים? למה אני עושה את זה לעצמי? כי הפסדת, אמרת. את אמורה לאהוב אותי, לשים לי שוקולד בפנים. נו. בסדר, מה אם אני רוצה לנקות את עצמי, אני אקי. אני יודע שאני אקי. אם את הכנת את זה, אני אקי. גם אם זה היה משהו נורמלי. עד שקמתי איתה. אבל סוגים גדולים כאלה, לא קטנים. מה שלוקים? נראה, תקריא את שלוק גדול, קודם אני אקח שגדולים. אבל אמרנו פעם אחת, לא משהו אחד. יש עוד פעמים סלט, אתה לא רוצה לשלוש מאחרים. אבל זה לא יפה. יכולת לקחת שלושה מאחרים, ביצה עם סוכר. טוב, טוב. ביצה עם... גם ביטל סמתי. מה? וואי, מה זה הדבר? הוא כזה את זה. מה שיש לי למטה? לא. נראה לי טבסקו, לא יודעת. טבס? שמת לי חריף בפנים? איך יצא? נו, איך יצא? שמתי גם את המיץ הזה שהדברים ה... מה עוצר בפנים? איך זה די בפה שלי, תביאי, מסתי! גדול. אבל שנראה שאת אותה. בוא לפה, שנראה. אני יודעת מה מגיע לנו. לא שאתה שתף פה. לא שאתה, ראיתי את זה. נורמלית. אז תודה רבה שצפיתם, אם אתם רוצים עוד סרטונים עם חברה שלי. אז כן, תעשו לייק וסובסקרייב. ופה, אם אתם רוצים לראות את הסרטון. פה אם אתם רוצים לראות את הסרטון. תצביעי. לא, אתה. נה. אתה יותר למטה? כן. בואו אם אתם רוצים לראות עוד סרטון, פה כדי לעשות סאבסקרייב. אנחנו נתראה בסרטון הבא.